שלום לכולם, ברוכים הבאים, שמי ארז בטט, ואני שמח מאוד מאוד לארח היום את נטלי זייתוני בשרשרת מדע ותודעה בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, שנקרא סיפור 555. והיום אני רוצה לדבר עם נטלי על נושא התודעה, נושא המציאות. יש למעלה מ-300 תיאוריות של תודעה בעולם. אני חושב שאחת המעניינות ביותר שנתקלתי בהן, בתור אדם שחוקר את הדבר הזה, ויש לו גם אחת משלו, אחת המעניינות ביותר שנתקלתי בהן, הן של נטלי. אז שלום נטלי. שלום ארז, טוב להיות איתך פה. הנה נפגשים שוב, זה לא המפגש ראשון שלנו, וכל פעם זה מרגש אותי מחדש לראיין אותך. אז אני רוצה, אין לנו הרבה זמן, ויש המון המון מה ללמוד על מה שיש לך להביא לעולם, אז אני רוצה להתחיל בשאלה מאוד מאוד פשוטה. כמו שאמרתי, יש כל כך הרבה תיאוריות. מה מיוחד בתיאוריה שלך? מה את מרגישה שאת מביאה לעולם שאנשים צריכים לשמוע? הדבר הכי מיוחד מהתיאוריה, אחרי שנים שאני מתעסקת איתה, זה שהעולם עשוי מחלקיקי חוויה, ומתפתח דרך חלקיקי חוויה. וחלקיקי החוויה האלה, בעצם כדי שתהיה חוויה צריך להיות כלי. כדי שיהיה כלי, הכלי הזה עובר תהליכים ומבנים ומשתנה בזמן מרחב. מה זה זמן מרחב? זה שאלה אחרת לגמרי. אבל זה שיש כלי והכלי יש לו, הוא בעל חוויות, החוויות האלה מפיקות חלקיקי חוויה, ודרך חלקיקי החוויה שכל מה שקיים מפיץ, כל חלקיקי החוויה האלה בעצם מרחיבות ויוצרות ומתהוות ליצור את היקום שלנו. אז זה לדעתי הדבר הכי מעניין והכי חדשני, ואני גם לא שמעתי את זה בשום מקום, אז זה גם הופתיע אותי כשהתחלתי להתעסק בזה, שהעולם עשוי מחלקיקי חוויה. ועכשיו השאלה, מה זה חלקיק של חוויה? אז יש לי זה בהחלט באחת השאלות, אז בואי נקפוץ ישר לשאלה הזאת, למה את מתכוונת שאת אומרת חלקיק חוויה? כי יש הרבה תיאוריות שאומרות שהתודעה כולה בנויה מאנרגיה, מרטטים, אבל לא שמעתי בשום מקום חלקיק חוויה. אוקיי, אז רטטים ואנרגיות הם איכויות של הכלי שעובר את החוויה. זאת אומרת, אם יש לי סלע, או אם יש לי כלב, או אם יש לי חלקת אדמה, או אם יש לי את הגוף שלי או את הנפש שלי, כל המבנים האלה, כל הזמן, עצם היותם, עצם הווייתם, עצם זה שהם קיימים, הם כל הזמן משדרים ומפיצים את האור שלהם, את החתימה הנשמתית שלהם, את המהות שלהם, את המבנה שלהם ואת התהליכים שהם עוברים. זאת אומרת, כל דבר שקיים בהכרח הוא חווה משהו, גם אם אנחנו לא יודעים לקרוא את השפה של הסלע או ההר או האוקיינוס, עצם העובדה שהדבר הזה קיים בהכרח אומר לנו, לפי המודל של אינסולמן, שהדבר הקיים עובר חוויות, והחוויות האלה בעצם כל הזמן משדרות אדוות דרך חלקיקים, גלים ושדות, וכך שהתודעה והתדרים שאתה ציינת בתחילת השאלה, הם רק איכויות של השדה שהכלי משדר. אז בעצם כולנו פה משדרים כל הזמן את השדה שלנו, השדה שלנו בנוי מרטטים, תודעה, והמהות הכי גדולה, אם אתה נכנס למהות הכי בסיסית, אלה יהיו חלקיקי חוויה. ועכשיו השאלה באמת, מה זה חלקיק חוויה? מה הגודל שלו? איך רואים אותו? איך מזהים אותו? מה ההבדל בין חלקיק חוויה שלי לחלקיק חוויה שלך וכדומה? או של סלע, נשמע שגם הסלע, האבן עצמה חובה, נכון. היא משתתפת בדבר הזה. אבסולוטלי. אז מה זה בעצם מציאות, לפי אינסולמנט? אז לפי אינסולמנט בעצם מציאות זו, כשאני בעצם כלי, ואני משדרת את חלקיקי החוויה שלי, ויוצרת את השדה סביבי, השדה וכל ההטבעות שאי פעם קרו בשדה, אולי בחזית של השדה, אולי ברקע של השדה, כל מה שקורה בעצם בשדה הזה, זה בעצם המציאות שבה אני חיה. אולי אם יהיה לנו זמן אני אביא כמה הדגמות, יש לי כמה מודלים שממש מאיירים ומסבירים את זה,
אבל בעצם המציאות שלי זה מה שקורה בשדה שלי, מי נמצא בחלק החזיתי, מי נמצא ברקע, מי נמצא במודע, בתת מודע, מי נמצא באפיקי זמן נוכחיים או אפיקי זמן אחרים. זאת אומרת, המציאות זה כל מה שמתרחש בשדה שלי, והחוויה של המציאות מאוד קשורה לכלים הסנסוריים והכלים התפיסתיים שאני מפתחת. זאת אומרת, אם אדם פיתח נניח כלי של זיכרון, שהוא כלי מאוד מאוד חזק אצלו, אז הכלי הזה של הזיכרון הוא בעצם כלי שמאפשר יצירת מציאות בכיוון אחר, לעומת אדם שפיתח כלי אינטואיטיבי או כלי רגשי, או כלי של יכולת חישוב